חודש הסליחות, כשהנשיא ראובן ריבלין הציע בשבוע שעבר לאזרחי המדינה לשלוח אליו בקשות למחיקת הרישום הפלילי, למי שיש כמובן, לקראת יום הכיפורים, אף אחד בבית הנשיא לא דמיין מה תהיה כמות הבקשות. אנחנו עם עורכת הדין עודית קורינלדי סירקיס, מנהלת מחלקת החנינות בבית הנשיא. שלום לך. שלום רב. עודית, לפני שנספר מה קרה בעקבות הקריאה הזאת של נשיא המדינה, קודם כל, כמה מילים על הסמכות הזאת, מחיקת רישום פלילי. זה לא דבר חדש, נכון? נכון, נכון. לנשיא יש סמכות במסגרת סמכות החנינה שנתונה לו, למחוק מרשם פלילי של אנשים. והסמכות הזאת היא קבועה בחוק מיוחד שנקרא חוק המרשם הפלילי ותקנת השבים. והנשיא עושה בשימוש גם כל השנה. אבל ודאי שבתקופה הזאת, בתקופה שבו אנחנו כולנו עסוקים בסוגיות של סליחה וחזרה בתשובה, אז הנושא הזה הוא נושא שזוכה לתשומת לב מיוחדת. אז הנה בשבוע שעבר יוצאת הקריאה הזו של הנשיא, של בית הנשיא לאזרחים, למי שהם בעלי רישום פלילי, לפנות בפתחו של חודש הסליחות בבקשה למחיקת רישום, ומה קורה מאז? מה שקורה מאז שאנחנו באמת, הקריאה הזאת של הנשיא וההזמנה הזאת של הנשיא זכתה להד מאוד גדול, ואנחנו קיבלנו הרבה מאוד בקשות. צריך לומר, הוצפנו בבקשות, שאנחנו כמובן מאוד שמחים על המודעות הציבורית, כי באמת יש לא מעט אנשים שלא מודעים לאפשרות הזאת שעומדת בפניהם. ויש עבירות שבהרשאות לגביהם או ברישום הפלילי לגביהם אתם מראש לא נוגעים, או שזה בעצם תלוי בנסיבות? מראש מטפלים בהכל, תסבירי לנו. תראה, אנחנו כל בקשה למחיקת מרשם פלילי נדונה בעצמה על פי נסיבותיה. וכל אדם יכול להגיש בקשה. כמובן שיש בקשות שעל פניו אין להן סיכוי להתקבל. אנשים שהורשעו רק לאחרונה, אנשים שהורשעו בעבירות מאוד חמורות, כמו עבירות מין או עבירות אלימות קשות. כמובן שאנשים כאלה, הסיכוי שלהם, הסיכוי שהנשיא יענה לבקשות למחיקת המרשם הפלילי בהקשר שלהם, הוא כמעט ולא קיים. הבקשות שיש להם יותר סיכוי להתקבל, אלה בקשות שמגיעות מאנשים שעברו עבירות פליליות בעברם, אבל הם עשו שינוי משמעותי, שינוי של 180 מעלות, שבעצם הם הופכים להיות אנשים אחרים. אנשים שהמרשם הפלילי שמיוחס להם בעצם לא מאפיין את אורח החיים שלהם היום. אני יכול להניח שתהליך הבחינה הזה חושף אותך לסיפורים מאוד מרגשים, סיפורים אישיים מאוד מרגשים שנפרסים בפנייך בבקשות. אנחנו נתקלים למשל בסיפורים של קטינים שהסתבכו לפעמים בעבירות קשות, ובאמת, אתה יודע, לפעמים אומרים גיל התבגרות, משובת נעורים, אבל לפעמים קטינים מגיעים ומסתבכים בעבירות לא פשוטות בכלל, למשל של אלימות. ואז אנחנו רואים איזשהו תהליך של שינוי וחזרה בתשובה, למשל עם הגיוס לצבא, הצבא שפותח הזדמנויות לחיילים כאלה. ואתה נתקל בחיילים שעשו שירות צבאי, הפכו להיות בשירות קרבי, הפכו להיות מפקדים, אחר כך קצינים, עם המלצות מכאן ולדעה חדשה מהמפקדים שלהם, מאוד מרשים לראות את השינוי הדרמטי שהם עשו. ואנשים כאלה, חיילים כאלה, או אין ספק שהם הפכו להיות בוגרים אחרים לגמרי מהקטינים שנושאים על גבם את המרשם הפלילי, ולכן הנטייה במקרים האלה למחוק את המרשם הפלילי, הנטייה של הנשיא כמובן. כן, טוב, כמו שאומרים ביהדות, אף פעם לא מאוחר לעשות תיקון, תיקון וחרטה. נכון. יש מחילה, נכון. עורכת הדין עודית, נכון. קורינלדי סירקיס, תודה רבה לך, תודה רבה. תודה רבה לך.